יותר מדי זמן עמדנו מהצד. כשהדם נשפך. כשהאדישות השתלטה. כשהזדמנויות הוחמצו. וכשהתקווה כמעט עבדה. אבל כשאתה באמת אוהב משהו, אתה תעשה הכל בשבילו. לכן אנחנו, במחנה השלום, נאבקים בכל רגע כדי שיהיה פה יותר טוב. כדי שמשפחת השכול לא תגדל. כדי שהגזענות והפחד ייעלמו מהרחובות. כדי שהצבע האדום יחזור לקלמר. וסוף סוף יהיה לנו גבול. כדי שהשלום יניע את הכלכלה, ונחזור להיות מוכרים בזכות כל מה שטוב בו. כדי שכל אזרח, יהודי או ערבי, ירגיש כאן בבית. ופחות ישראלים יחפשו דרך יציאה. כדי שלא נהיה מבודדים בעולם. כדי שיותר עולים חדשים יגיעו לישראל. וכדי שגם לפלסטינים תהיה מדינה. גם כשהמאבק על השלום לא תמיד פופולרי, ואפילו מפחיד, אנחנו אף פעם לא שוכחים שזה המאבק על העתיד שלנו.